שלום לך. היי. נזמן אותך כדי לדבר על החינציה, תכף נדבר עליה, אבל לפני כן, עמית שלך, שום המחלקה שמצא את מותו בנסיבות כמעט כמובן, זאת. כמובן תנחומנו הכנים למשפחת כהן, לעבדה הגדולה. ביום רביעי, בשבוע שעבר, צלצל לטלפון בביתי, סמוך לחצות, ועל הקו היה חדר המיון בבלינסון. ובחור המקסים שראינו את תמונתו כרגע, עוז הרגש, היה רוכב אופנוע אחר, וביום רביעי בלילה, בתאונה מצמררת, בצומת קסם, הוא מצא את מותו. המון הרוגים בתאונות דרכים, המון הרוגים בתאונות אופנועים, וכולנו, עד שזה לא קורה, לא מבינים את זה. באבל הפרטי שלי ובאבל של כל משפחת בלינסון, אנחנו מבקשים לחזק גם את משפחת כהן, גם משפחת הרגש, על אנשים נפלאים שהיו ואינם עוד, ולבקש מכולם לנהוג בזהירות. אנחנו כל הזמן מצטרפים לקריאה ולתנחומים. עכשיו, לעניין החינציה, שנחשבת לתרופה מומלצת off the counter, שכל אחד יכול לקנות, למה שמכונה הצטננות, אבל מחקר חדש אומר שלא כהחינציה, כן. לא כצעקתה. כן. אחד מעשרת הצמחים הנמכרים ביותר, לבעיה שאולי אנשים מזלזלים בה, אבל היא אחת מעשרת המחלות הכי יקרות בעולם, הצטננות. בארצות הברית לבדה היה כ-40 ביליון דולר, 40 מיליארד דולר בשנה עלויות ההצטננות, ומחפשים לזה מזור, ועד היום התייחסנו לזה כאילו אין לזה שום פתרון, ולכן בשוק התוספים הטבעיים והצמחים עולים כל פעם שמות חדשים, הכי נצא כל הזמן שם, אחד מעשרת הצמחים הנמכרים כאמור. המחקר החדש בא מארצות הברית, למעלה מ-700 נבדקים, חולים, שהיו צריכים להגיע מצודדים. תוך מצוננים עם אף סתום ונוזל ורע להם ולא נעים להם, וכולנו מכירים את הרגשה. ובקצור, תוך 36 שעות מהרגע שהם חשבו שיש להם הצטננות, הם מגיעים אל הרופא ועוברים הגרלה, או לקבל החינציה, או לקבל שום דבר. יש כאן עוד איזה משהו, אומרים להם שהם יקבלו החינציה והם מקבלים משהו אחר, וכן הלאה. ובודקים מה קרה להם. והתוצאות של המחקר הן מאוד פשוטות. החינציה באמת עזרה. נו טוב, אבל עכשיו בכמה היא עזרה? והאמת היא כזאת. בהצטננות שמשכה שבוע, החינציה קיצרה את ההצטננות בערך בשבע שעות, 10 שעות. ובערך קיצצה את החומרה של ההצטננות ב-10% על פי המדדים של האדם עצמו. עכשיו, איש יעשה את חשבונו הוא. האם 7 או 10 שעות של קיצור, כלומר פחות מיממה בשבוע הזה, שווה לי לקחת את הצמח, שווה לי עלויות? זה סדר רציני. כן. 7 שעות צינון. אז עוד פעם אני אומר, אבל יש בזה עלויות ויש בזה דברים אחרים. זה יקר? זה לא יקר, אבל אם תיכנסי מהיה לבית טבע או לכל בית מרקחת אחר, ותראי שורת תוספי המזונות, שורת צמחי המרפא, ויש החינציה, ויש בנוזל, ויש בתמציות, ויש באבקה, ויש בכדורים, וזה בא עם זה ועם ההוא ועם חן על וחן על, וכן המחקרים האלה הם חשובים, כי הם עוזרים לנו לנווט ולהגיד מה כדאי ומה לא כדאי לעשות. אז המחקר הזה אומר, לא שזה מסוכן, לא, זה לא מסוכן, ולא שזה לא יעיל, זה כן יעיל, אבל מה, בוא נאמר ככה, אולי עוד צלחת של מרק עוף עוזרת לו פחות. זה מה שזה. אני צריך לבדוק את זה במחקר, אתה יודע מה? זה נבדק, אז את יודעת שיש מחקרים שאפילו, את יודעת שאחד הדברים הכי חשובים במחקרים זה לפרסם את המתודולוגיה כך שהקבוצות אחרות בלתי תלויות יחזרו על המחקר. אז בהחינציה אומרים, פה השתמשנו בסוג המסוים, המשורש של שני סוגים של החינציה. במחקר על מרק עוף היה רצפט של המרק עוף, כדי שאנשים יוכלו לחזור על זה. רגע, בשורה התחתונה עוזר המרק עוף? כן, אנחנו יודעים שמרק עוף... אנטיביוטיקה פולנית, מה זה עובד? בדיוק, והמרק עוף לא רק מחמם את הגרון, אלא הוא מעלה את הספירה ואת הפעילות של כדוריות הדם הלבנות. גם החינציה וגם במחקר הזה נבדק האם היא משנה משהו במערכת החיסון. ובמחקר הזה בדקו על ידי אפיון של תאים או של חומרים בריר, בנזלת. יש בדיקות שנעשו על החינציה בדם והראו שבאמת היא משפלת מערכת החיסון. אבל לפחות במחקר אבל הזה תגיד, לא הרי, ממש. הרי האגדה הזו, או כנראה האגדה, היא נוצרה מאיפשהו, ואני מעריך שאם אני אכנס לבית טבע, או אני אביא לכאן את אחד מהיבואנים, או את היצרנים של החינציה, אז הוא יגיד, אוקיי, עם כל הכבוד ל-Anals of Internal Medicine, זה נחמד, אבל לנו יש 15 מחקרים אחרים, 15 מחקרים אחרים, שאומרים בדיוק הפוך. יש מאות מחקרים על החינציה, כולל מה שנקרא מטה-אנליזיס, שלקחו את כל המחקרים ושמו אותם ביחד, וכולם מראים שהצמח יש לו יעילות מסוימת, ויש לו אפילו תכונות שמשפעלות או מפעילות את מערכת החיסון. כל מה שאנחנו מדברים עליו עכשיו, זה על זה שזה, כשזה פעיל, זה לא ממש פעיל. זאת אומרת, זה מקצר בתקופה מסוימת. אישי שיעשה את החשבון שלו עכשיו, כשהחורף רשמית באוויר אחרי 21 בדצמבר.
עכשיו רק לסיום, טיפ אחרון, תינוקות שחולים בנזלת, מה לעשות איתם? מעניין למה שאל דווקא את זה. יש לי עניין אישי. אז נסביר. זה לא יפה לצלת בימת ערב חדש. להפך, יש כבר הרבה צופים בנו שעכשיו היו מתים לשמוע את התשובה. אבל בואו נסביר מה הבעיה בתינוקות. הבעיה היא שכותר דרכי הנשימה והפתחים של האף הנחיריים הם קטנים, ולכן הם סתומים, ולכן רע להם ומציק להם. הם נושמים דרך הפה וכן על כל המשתמע עם זה. הפטנט הכי טוב הוא להשכיב אותם גבוה. וזה פשוט בשיפוע. כן, שהראש מורם ב-30 מעלות, כי אז הנזלת לא הולכת אחורה וסותמת את הלוע, אלא הנזלת יוצאת החוצה. ועדים, עדים זה דבר, לפתוח את דרכי הנשימה, עדים, אפשר להשתמש בכל מיני שמנים אתרים, העיקרי הוא אקליפטוס, ואפשר גם לקחת דברים, יש עבודות על לוחסניות של אבץ, ויש עבודות על דברים אחרים שיכולים לסייע ולקצר טיפה את תקופת ההצטנון. אבל הכי חשוב, לנהוג בזהירות על הכביש. זה באמת הכי חשוב. תודה רבה לך, דוקטור עופר כספי. תודה.